מוקדם יותר הקלטנו רעיון עם יושב ראש הפועל מילואוף מתי אשרקו מיכאל קישון, שהתייחס גם לחצי גמר גביע המדינה וגם לנושאים שאיתם דיברנו עם שרגל שמש. זה הרעיון. שלום ליושב ראש הפועל מילואוף מתי אשרקו מיכאל קישון. שלום שלום. מה שלומכם לקראת חצי הגמר? בסדר, דרוכים. סיבה טובה יש לכם, שמע, מכבי תל אביב מגיעה בפורמה, בחתיכת פורמה. נכון. נכון, אין ספק שמכבי תל אביב בשבועות האחרונים הציגו יכולת טובה, אבל אני חושב שזה פחות או יותר הגמר. אנחנו באים טוב, מכבי תל אביב באים טוב, יהיה בטח משחק מעניין וטוב. אם אתם לקחתם בחשבון את העובדה שמכבי תל אביב תתחזק ותשתפר, אני מניח שבסופו של דבר תיארתם לעצמכם שזאת תהיה הסיטואציה. כן, כן, ודאי. ידענו שזה לא יישאר, לא יודע מתי זה יתחבר, אבל זה יתחבר, ואני חושב שלחובבי הכדורעף צפוי יהיה משחק טוב. מלבד זה שצפוי משחק טוב ומעניין, אתה חושב שיש לכם סיכויים לעבור את מכבי תל אביב? זאת הזדמנות שאפשר לתפוס אותה? כי אם אתם עוברים את מכבי, יש סיכויים לזכות בגביע, הופכים להיות מאוד רציניים. כמו קודם, ציינתי שזה משחק למעשה הגמר. מי שיהיה טוב יותר, מי שיבוא לאותו משחק מוכן יותר, בכושר טוב יותר, ברגע נתון, הוא ינצח. אנחנו כמובן רוצים. אתה מרגיש מהימים האחרונים באימונים שהשחקנים, נועם כץ לא רצה להתראיין, אבל אתה מרגיש ככה שמבחינה מקצועית ומבחינת גם מוטיבציה, יש משהו אחר בקבוצה, במיוחד אחרי הפסד למכבי תל אביב לפני שבוע? אני חושב שהפסד יהיו בו גם דברים חיוביים, זאת אומרת, דורים את הלחץ של ה-3-0 וכל השאר הדברים, ואני חושב שגם הראה צדדים חלשים, ונתנו זמן מספיק בשביל לנסות לתקן את הליקויים שראינו במשחק הקודם. אתם מגיעים עם קהל? יגיע קהל? התארגנתם לעניין? כן, יגיע קהל. איך, מה זה אומר יגיע קהל? אוטובוסים, עניינים, כמויות? כן, כן. אני מקווה שנגיע לפחות ל-200 איש. 200 איש באוטובוסים ועוד בטח גורמי אנשים שבוע. אבל לא, לא יבוא הרבה מאוד, כי זמן ההכנה הוא מאוד קצר. אנחנו לפני רבע גמר לא הכנו, למרות שהיה משחק מול כרמל, לא התחלנו להכין לפני זה, כי אמרנו עד שלא עולים, לא מתחילים להכין. ואתה מרגיש שיש הייפ סביב העניין באזור המועצה, אזור כן, כן, שם? כן, יש רצון, יש תקווה. אנחנו סך כל פעם שאנחנו מגיעים לחצי הגמר, אז יש רצון ויש תקווה. לפעמים זה הולך יותר טוב, לפעמים זה הולך פחות טוב, מקווים שהפעם יהיה טוב יותר. עד כמה יש משמעות ליריבות רבת השנים, במיוחד בשנים האחרונות בין שתי הקבוצות האלה? יש משמעות, אי אפשר להגיד שלא, אבל סך כל היחסים בין השחקנים, סך כל השחקנים שלהם שחקים אצלנו, ששחקו לפני שנה במכבי תל אביב משחקים אצלנו, שחקנים ששחקו אצלנו משחקים במכבי תל אביב, היחסים בין המאמנים טובים, אני חושב שגם ביני ובין שרגה, ככה שאוהדים תמיד, אתה יודע, גם יש פה הרבה אוהדי הפועל תל אביב, תמיד זה ככה, אין מה לעשות, אבל זה ברמה של, איך אומרים, בסדר, לא משהו שחורג מהגבולות המותרים. אתה אומר שהמראות של סיום העונה שעברה במה שקרה בין מכבי תל אביב, יוחאי דדון שיחק אצלכם, מורנו במכבי תל אביב, מה שקרה אז לא יקרה הפעם? אני לא יכול להבטיח, זה עניין של שחקן מול שחקן, זה לא משהו שהוא של כל הקבוצה. תמיד שחקן אחד יכול להתעצבן, אין שליטה על זה לאף אחד. מרסלו סאקי הברזילאי שיחק בעונה שעברה במכבי תל אביב, זכה איתה בדאבל, הגיע איתה לרבע גמר גביע האתגר האירופי, המוסר שלכם אריק קצנלסון ישב על הספסל במכבי תל אביב. אתה מרגיש בשניים האלה משהו מיוחד? במיוחד? לא, מעניין לא, אותי במיוחד לא. סאקי, כי סאקי כבר לא ילד, בחור בן 40, לא, מכיר לא את הסיטואציה. הוא רוצה לנצח, אבל לא בגלל זה שהיה במכבי תל אביב. מה, אין לזה שום משמעות? אני לא יודע, לא שוחחתי אותו ברמה אישית כזאת שאני יכול להגיד לך. זה, אני לא רוצה סתם להגיד דברים שהם לא רציניים. היית אתמול, נכחת אתמול בישיבת הנהלת איגוד הכדורעף? כן. אז בואו אולי בעניין הזה ננסה קצת לחמם את היחסים בינך לבין שרגל שמש. התקבלה החלטה שאיגוד הכדורעף בסופו של דבר יאזרח את ניקו אפרון. אתה הצבעת כן. בעד, נגד? אני הצבעתי בעד ההצעה. בעד ההצעה, מפתיע, למה? לא מפתיע, זאת אומרת, אני חושב שזה לא נכון, אבל בגלל הגענו לרגע... רגע, את זה לא הבנתי. אתה חושב שההחלטה... אתה אומר שההחלטה לא נכונה ועדיין הצבעת... איך אני אגיד לך? אני אסביר לך הכל, אני לא בורח. אני כל השנים תמכתי. אני חושב שבגלל הגיל שלו, ובגלל שאין היום שום דבר מיוחד שעומד לפני הנבחרת, והוצאת שני שחקנים מרכזיים בנבחרת מהסגל לטובת החופים,
כדאי לבנות נבחרת חדשה, ולא ניקו, שהוא ודאי שחקן מעולה, הוא זה שצריך להיכנס לבחרת ב-100,000 שקל. אבל זוהר היה, שכנע את רוב חברי הנהלה שיש חיוניות לניקו, והגענו לאיזשהו הסכמה שהתקציב, ה-100,000 שקל, לא הכל ילך מתקציב הכללי, אלא חלק מתקציב של הנבחרת יהיה עבור השחרור של ניקו. זאת אומרת, אם ניתן לנבחרת 850, אני מקבל את זה שזוהר והוועדה המקצועית צריכים להחליט מה טוב להם ומה לא טוב להם, ולא אני רק להתערב. ובגלל שחלק נכנס לנושא של הוצאות הנבחרת, אז החלטתי להצטרף להצעה הזאת. זה היה מין הצעת פשרה שגם מפה וגם משם כולם קיבלו אותה. זאת אומרת, קיבלת בסופו של דבר את דעתו של זוהר ברנצר בחובהו כמאמן הנבחרת, כן, שניקו אפרון חשוב לכדורף הישראלי. לנבחרת במיוחד, כדורף היה יכול גם להיות מרכיב חשוב גם אם הוא לא בנבחרת. כן, כי בסופו של דבר הוא יעניק יתרון למכבי תל אביב. הוא יעניק יתרון למכבי תל אביב בשנתיים, שלוש שקורות. זה לא משנה איפה הוא יהיה, הוא יכול תמיד להיות במכבי תל אביב, זה לא משנה, הוא שחקן ישראלי בליגה, בגלל זה, איך אומרים, לפחות מבחינת המערכת יחסים התשר מכבי, זה לא שינה כלום, כי לשחק במכבי בתור ישראלי הוא יכול, השיקולים לא היו פה. ואני חושב שהוא יכול להוסיף, ואני מקווה שהוא יוסיף, זה בסדר. דרך אגב, זה כמובן מותנה בהסכם עם ניקו, וזה היה מקובל על כולם. לגבי ההופעה שלו בנבחרת, ועלותו בנבחרת וכל השאר. אז הדברים האלה סגורים מבחינת איגוד הכדורף. כן. יש הסכם, זאת אומרת, אם לא יהיה הסכם, לא יעבירו את הכסף. באותה סוגיה גם עלה לדיון נושא כדורף החופים והפרויקט הלאומי, הזכרת את שרי פייגה ואת אריק אילמן, שכבר מתאמנים בלוס אנג'לס לקראת ריו 2016. יש גם רעיון נוסף לצרף את שפרנוביץ' ואת איתמר שטיין כשחקנים נוספים. כשאני הצלחתי להבין עוד, אתה יודע, לפני הדברים ולפני תחילת הפרויקט, שהמטרה תהיה להכשיר זוג צעיר ולא זוג שהוא קרוב לפנסיה, יותר מאשר לתחילת הקריירה. אני יודע שמדברים גם עם זוגות צעירים. זוגות צעירים זה נשמע יפה, גם אפשר לסדר להם, אפשר גם לסדר להם משכנתה. אז נראה לך נכון לצרף את איתמר שטיין ואת אלכס שפרנוביץ' ולמעשה, במילים, אתה יודע, במילים הכי בוטות, להחריב את נבחרת ישראל באולמות? אני חושב שלא, אבל אני לא, איך אומרים, הכתובת שלי היא לא בדמות המקצועית. אני לא דמות מקצועית שאני יכול להגיד מה טוב. כללית, אני חושב שזה לא יהיה נכון. אבל בכלל, כל הנושא של החופים, אחרי הקטע הראשון, צריך ללבוש קצת יותר תוכן, וגם מבחינת אקטיבית וגם מבחינת תוכנית, וצריך להכין, מבין שגם יהיה דיון בהנהלה, מה זה בדיוק אומר. כי ככל שמתקדמים, גם יש דרישות תקציב יותר גבוהות, וצריך לראות מאיפה זה מגיע, ואתמול רצו כבר להוציא, ובכל זאת הוחלט להמתין ולחכות עד שיהיה דיון יותר משמעותי ורציני לכיוון הכדורף חופים, ואז יהיה אפשר לקבל החלטה יותר חכמה. טוב, במילים אחרות, מתווה פרויקט החופים עדיין לא מושלם. הוא לא מושלם, אבל הוא מתקדם. זאת אומרת, קיבלנו דיווח על האימונים שם, וגם מהמאמן האמריקאי, וגם משקד, ולפחות המאמן האמריקאי מאוד מתלהב מהם. אבל אתה יודע שכדורף חופים זה ענף מאוד מאוד קשה, שצריך בו ריצת מרתון. מיכאל קישון, יושב ראש הפועל מלואוף מטה אשר עכו, שיהיה בהצלחה ביום חמישי. אני מקווה ומאחל לעצמנו. תודה רבה. להתראות.